של הרגש, אני מקווה שהוא לא יצא שוב. אני פותח בשמחה של אכסניה, תודה ענקית לכם, בזכותכם זה קורה. אתם הקבוצה הראשונה, ככל הידוע לי, שהולכת את המסלול הזה. מי שהמציא את המסלול הזה וחיבר את כל הנקודות למסלול אחד, אם אף אחד לא יוכיח לי אחרת, אז זה אני, ואין לי שום בעיה עם זה, אני להפך, אני רוצה שזה יהפוך להיות מסע מים לים חדש, אטרקטיבי, לחודשים מאוד ספציפיים בשנה, ינואר, פברואר, מרץ בעיקר, אבל הוא יפה, משמעותי, מכל ההכנות שעשיתי, חד משמעית, שווה את זה. עכשיו אתם תגידו בסוף אם זה היה שווה או לא, אבל לי זה היה כיף, עשיתי הרבה הכנות למסלול הזה, אפשר לומר שכמעט מטר על מטר הלכתי ב... בוא נגיד בחודש האחרון, ואנחנו נצא לדרך. תודה ענקית למי שעומד בראש הדבר המדהים הזה, שזה עמית. כן, והוא איתכם היום, ומחר, ומחרותיי, וליצחק אשחר. כן, אפשר להגיד תודה למרות שזה לא קשור. לא, אבל חכה, חכה אריה, חכה. חכה, לא קשור לעכשיו. תודה ליצחק, מה הוא עשה? שלום, שלום. אריה, לא קשור לפה. אנחנו עכשיו במסע מים אל ים. מסע מים אל ים, שמטרתו, באמת. בואו. תנו לי להיות המדריך. אני פותח בדבר אחד קטן, וזה יחבר אותי לכל השלושה עמים האלה. כולנו יודעים שאברהם אבינו טייל ביהודה ושומרון, טייל בבאר שבע, טייל בחברון, אבל האמת היא שלפי המדרש בבראשית רבה, כשאברהם מתחיל את המסע שלו בארץ ישראל, הוא מתחיל אותו מעמק עכו. איך אני יודע? בראשית רבה כף ג', בשעה שהיה אברהם אבינו מהלך בארם נהריים ובארם נחור, כן? ראה אנשים שותים ריקים ופוחזים, במילים אחרות, בזבזים את הזמן שלהם. בדור האלפא זה ככה, כל היום בטלפון, בסדר? אמר להם, הלוואי ולא יהיה חלקי, אמר לקדוש ברוך הוא, הלוואי ולא יהיה חלקי עמהם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לך, סע כבר, תתחיל ללכת. הוא הולך, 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 מגיע לסולמה של צור. ואומר המדרש בבראשית רבה, עומד בסולמה של צור שם למעלה ורואה אנשים עודרים בשעת עידור, מנקשים בשעת הניקוז, זורעים בשעת הזריעה וכו' וכו'. בשפת ימינו הייתי אומר, מתעסקים ביצירה, עבודת הארץ, חיי נצח ולא חיי שעה, ומתעסקים בתכלס. אמר לו אברהם לקדוש ברוך הוא, כאלה אני רוצה. אז איתם אני רוצה להיות. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לך אתן את הארץ הזה. מדרש מקסים, גם אם אברהם נכנס דרך זו, זה טוב, וגם אם לא, המדרש מדהים בעיניי, ומחבר אותנו לתפקיד החשוב הזה, שחוץ מלטייל, אנחנו מטיילים בארץ. אז יש לנו שלושה ימים לקום ולהתהלך בארץ, מסלול חדש, יפה, משמעותי, המון מקומות, אני עברתי בהם פעם ראשונה, ורק בשביל המשחק. סתם, מעניין אותי כמה... מה מצבנו? מי היה בתל כיסון למעלה אי פעם? ירושה, גם פרופסור אבי ססון הכיר את זה. גם פרופסור אבי ססון מנהל החוג ללימודי ארץ ישראל באשקלון לא הכיר את זה, ובזכות התמונה ביקש ממני את כל המידע. תענוג. אז קיבלת. אז יופי, אז קיבלת. על אחד כבר ניצחתי, אני היחיד שהיה פה בתל כיסון? כן. מדהים. אני לא בטוח. תל כיסון. מי היה, מי הלך פעם בנחל שגב? סגב, סגב, מעולה. מי היה, פה זה יתחיל להשתפר, מי היה במערת שכניה? או, תודה. הר קנה, לא חורבת קנה, הר קנה. מעולה. ואין איתי, גם פה נראה לי שיהיו כמה. מי שטייל בנחל ארבל, אין איתי שם למטה, יופי. ותחונת אבו שושה, ליד סוף נחל צלמון. בקיצור, מצבנו טוב. יופי, אז תוכלו לסמן בי גדול. נשים הרבה נקודות בעמוד ענן. כן, תענוג, תמלו, תעלו נקודות בעמוד ענן, תצלמו תמונות יפות. יצאנו לדרך, אנחנו נלך להצטלם על חוף הים, נוכל להגיד שהתחלנו. מי שרגיל לקלאסיקה של מים אל ים, אז ויש לו בקבוק חצי ליטר, אפשר למלא מים מהים התיכון ולהעביר אותם לכנרת בעוד שלושה ימים. בואו.
תמונת פתיחה. אז מהקצה של העקוב ושמאלה. בואו, נתכבד, שיהיה לכם את המשנה, גם נשאר. אבל אתה מעביר לנו, כן? לא ידענו רחפן. ואחר כך לא לתות. עוד אחד. טוב. אז רגע, תשארו במקום שנייה, מעולה. אז הנה פה היו העבודה, ותסתכלו רגע את הפלום הבד, ותזהו את מצל השעון, את פי הזבובים בתוך הים, את מסגד אל ג'זר, המסגד שעד 67 היה למעשה המסגד הכי חשוב לערביי הגליל. היום הם ניסו לירושלים, אבל פעם זה היה קצת מסובך, כי היה גבול, זה היה בשטח מדינת ירדן. רואים את המגדלור שם בקצה, אקו היא חצי אי, כן, העיר העתיקה כמובן, עיר הנמל הכי חשובה בצפונה של ארץ ישראל למשך בערך, בוא נגיד, לפחות 1,000 שנה, בסדר? אפשר לומר שכבר מהתקופה הרומית, אבל בוא נגיד שבתקופה הצלבנית בוודאי, עד שהבריטים בונים את נמל חיפה. זו עיר הנמל החשובה ביותר בארץ ישראל, בצפון במיוחד. שער הכניסה לארץ ישראל, דורות על גבי דורות של אנשים שנכנסים לארץ מכאן. עוד לא יודע כמה שעות, בתל כיסון נפגוש, לא נפגוש, אלא נדמיין תזכורת מאיש יקר, רבי משה בן נחמן, הרמב"ן, שבאחד ממסעותיו, אולי הראשון, מאקו לכיוון ירושלים, אולי ציפורי, אולי טבריה, אני לא יודע, הוא איבד בדרך את החותם שלו, ומצאו אותו 100 מטר מהתל. תזכורת 700 שנה אחרי, דרבל חווארנה, דרך החורן, יצא מכאן, יצא מאקו, אנשים יצאו מכאן, מאקו, מזרחה. מה כתוב על החותם שיודעים? שאלו פה שאלה שתובעה, האם אני אחראי פה? אין פה אחראי, כל אחד אחי פה על עצמו, כל אחד הוא המפקד. עמיתים מתאים לך מדרכים, אבל מה השאלה? יש מישהו בקו שהיא תורה עכשיו, מישהו יכול להסביר לתורה? שאלה טובה, לא יודע. תגיד, תל כיסון. אני יכול להבטיח דבר אחד, אני לא זמין היום. אם אתם רוצים, תסבירו לה לאן להגיע, אני לא עונה לאף אחד היום, אני בשטח. איך יודעים שזה החותם שלו? זה כתוב עליו? מה? איך יודעים שזה החותם שלו? איך יודעים? כתוב עליו, אני אראה לכם את התמונה. כשנגיע לשם אני אראה לכם. את הצילום, זה נמצא בחפירה, לא בחפירה. כן, יש באקו, יש במוזיאון ישראל. במוזיאון ישראל לדעתי. בכל אופן, עוד משהו חשוב ברמה הזו. סליחה על ההפרעות המתודיות. העמק הזה שכולכם קוראים לו איך? עמק זבולון או מפרץ חיפה, קריות, לאורך כל ההיסטוריה, נכון אני משוחד, אני עובד במרכז, צודק, נכון אני משוחד, אני עובד במרכז סיור ולימוד גליל שיושב באקו, אבל לאורך כל ההיסטוריה, העיר החשובה ביותר פה במרחב עד העת החדשה היא אקו. המפרץ היפה הזה הוא לא מפרץ חיפה, הוא מפרץ אקו. העמק הוא עמק אקו, תבדקו בכתובים לאורך כל ההיסטוריה. כמה זמן חיפה קיימת? חיפה? כן. תראה, כעיר משמעותית, דייר אל עומר וצפונה. כלומר, 250 שנה. כעיר באמת משמעותית? זה הבריטים. הבריטים. הבריטים לוקחים את מרכז הכובד שלהם ומעבירים אותו לחיפה, נמל, נפט, דרכים חשובות, כן, דרך לנפט שמגיע ממזרח, הכל. מה? כן, חיפה קיימת, אבל לא כעיר, זה נקרא לזה כבר. גם לונדון הייתה פעם כפר. יפה. לא, אין בעיה, אבל אני אומר, אקו היא עיר חשובה במרחב, לא סתם אני מוציא מכאן את המסע, גם כי זה לא מנהריה ולא מאכזיב, אלא נקודה חדשה, וגם כי יש בה משמעות מאוד גדולה, דרך החורן, כמו שאמרתי, אנשים היו יוצאים בשיירות, מגיעים לאקו באונייה, ומכאן יוצאים מזרחה. אז גם אנחנו יוצאים עכשיו מזרחה, לא נרבה בדיבורים בשלבים האלה של הבוקר, אנחנו הולכים לאורך נחל נאמן. בשלב מסוים נעבור לתעלת מים של נחל חילזון ולאט לאט נמשוך מזרח עד שנגיע לתל כיסון. התיק שלי, תעלת חילזון. בשביל שזאת התעלה כדי שהמים ננקז את השדות כדי שיוכלו לגדל בהם, לעשות הם גם גידולים בחורף. היא עכשיו אם חד-הורית.
לפחות תיאוריה שניתנת להפרחה. באר כיסון. באר כיסון. פה זה בדיוק הזמן לחשוב מה זה המקום הזה. אז האמת, עיר קדומה בלי יותר מדי מידע, בעיקר בגלל שלא חפרו כאן אף פעם בצורה שיטתית. ספר מעולה שאני משתמש פה המון, ולכן אני סוחב אותו על הגב עבורכם. מראה לי מקום לטייל עם המקורות בצפון הארץ, בהוצאת חנה, לא בהוצאת, בהוצאת יד בן צבי, האורחים, חנה ודוד עמית, דוד זל, כן, חנה. אני הייתי עם דוד בתל גורן לפני המון שנים, חנה ודוד. יש פה פרק שלם על ארץ קבול, והכותרת שלה, של הפרק, סליחה, תכף נמצא אותה, זה מסע בארץ קבול. אז קודם כל, בוא נתחיל רגע באיזה נחלה אנחנו, איזה שבט. מבלבל. זבולון. אשר. אשר. איפה קו המגע בין אשר לזבולון? קודם כל, נחלת שבט אשר, שימו לב. רגע, רגע. כן. ושב מזרח השמש, לא משנה התיאור, זה מספר יהושע, פרק י"ט. ושב מזרח השמש בית דגון, ופגע בזבולון, ובגיא יפתחאל, צפונה בית העמק, ונעיל, ויצא אל קבול, או קבול, משמאל. משמאל זה מצפון. כלומר, איפה זה קבול? לפחות לפי זה... מדרום, למזרח. לפחות לפי זה, קבול זה... מזרח. ויצא אל קבול משמאל. קבול משמאל או הגבול משמאל? גבול. אז איפה זה קבול? לא באשר לכאורה, נכון? לא, קבול הוא מדרום לזה. שאלה, שאלה טובה. אנחנו רגילים שנחלת אשר מגיעה עד הכרמל. הכרמל זה מנשה, כל העמק זה אשר. אבל אם לא אותנו עמק זבולון. שאלה גדולה. עמק זבולון זה טעות. למה? כי קו המגע בין זבולון לאשר זה מישור החוף. זבולון, נשגב, אשר, מישור החוף וצפונה. העמק שנקרא עמק זבולון אולי הגיע מטעות שקוראים לה זבולון לחוף ימי משכון. אולי משם זה ישתבש איכשהו, לא ברור. אבל מה שבטוח זה שהעמק הזה הוא אשר. אולי התל היה נחלה של זבולון, כמו מקרים אחרים שאנחנו מכירים באזורים אחרים בארץ, של, זה אפילו יש לזה פסוק שמתאר את זה, איך ערים מסוימות יושבות בתוך נחלה של שבט אחר. אבל בוא נעזוב את זה כרגע. מה שכן, מה שכן, אם אני לפחות מסתכל פה, מה, הספר? כיסון. מה שכן, אני מסתכל כאן, אז קבול מופיעה בשבט אשר, לפחות לפי המפה הזו שהציירו כאן של צפון הארץ. כיסון בוודאי ובוודאי שבט אשר, זה לא קבול, שלא נתבלבל. אנחנו בתל כיסון, ואם אני הולך רגע לסיפור... כיסון בכף, תל כיסן בלערבי, ואם אני הולך רגע אם אני הולך רגע למקרא, אז מה קורה בארץ קבול? שלמה המלך, חירה מלך צור, הסיפור שמופיע במלכים, איך חירה מלך צור נותן ארזים לבניית בית המקדש, נותן סיוע גדול לשלמה, ומקבל בתמורה לא מעט אזורים פה בסביבה. אני רוצה להקריא לכם פסוק נחמד. שנייה אחת. רגע, רגע, אנחנו נמצא את הפסוק החשוב. ואי מקצה 20 שנה
אשר בנה שלמה את שני הבתים וכו' וכו'. אז ייתן המלך שלמה לחירם 20 עיר בארץ הגליל, ויצא חירם מצור לראות את הערים אשר נתן לו שלמה, ולא ישבו בעיניו, ויאמר, מה הערים האלה אשר נתת לי אחי? לא שווה נדלן הזה. יעני, תגיד לי, אתה יודע לעשות עסקים? איך שאתה מוכר לי? אדמת קבול? ויקרא להם ארץ קבול עד היום הזה. ובאמת אנחנו עד היום קוראים לאדמה, לדוגמה שמה בעמק החולה, אדמת קבול, אדמה שהיא למעשה אין לה אחיזה טובה, בסדר? אדמה שלאורך כל הדורות הייתה בוצית, מוצפת בחורף בביצות, ולכן היא נקראת אדמת קבול. יש על זה גם רשי שמסביר את זה, אבל תעזבו עכשיו, אפשר לקרוא. ועוד משהו מיוסף בן מתתיהו שנפגוש מחר הרבה. הגליל מחולק לשני חלקים, הגליל העליון והגליל התחתון, ופיניקיה וסוריה סוגרות עליו. גבולותיו המערביים, העיר והמחוז טולמייס, אקו, וכן הכרמל, הר שהיה שייך לפנים לגליל, לפנים פעם לגליל, ועכשיו הוא שייך לצור, שייך מנהלית, לא גיאוגרפית. בצד צפון גובלים צור והאזור השייך לה. הגליל הנקרא תחתון נמשך באורכו, כלומר ממזרח למערב, מטבריה ועד קבולון. קבולון זה קבול, שהיא קרובה לפטולמי של החוף. לא נירון, איך קוראים לו הראשון, קסטיוס גלוס, יוצא מאקו בשנת 66 לספירה, כי היהודים מתחילים לעצבן את הרומאים, הוא יוצא מאקו, מסע קצר עד לקבול, עוד לפני, מסע קצר לקבול, כובש את קבול, שורף אותה, חוזר. איפה זה קבול? ככל הנראה לא הכפר המקורי, לא המקורי, לא הכפר היום קבול, אלא כנראה חורבת ראש זית באמצע העלייה מצומת יבור לכיוון יעד, לכיוון המושב יעד. קצת לפני יש חורבה שנקראת ראש זית, יש שם שכבת שריפה מאוד מאוד ברורה מהתקופה הזו של המרד הגדול, סיכוי סביר מאוד. על המקום הזה כמה מילים, תל כיסון. רגע, יש לי משהו להראות לכם. איפה היה החוף של זבולון? משפט זבולון לחוף ימים משכון. לדעתי, התרגום שאני נותן לזה, לחוף ימים משכון, הכוונה רצועת החוף, ולא החוף עצמו, הים. לא היה כתוב לך זבולון לחוף הים, כתוב לחוף ימים, אבל לא, משהו שם לא מסתדר. אני מפרש את זה, יש את המישור, כשאת אומרת אני הולכת לחוף הים, תגדירי חוף. יש מישור החוף, נכון? זה דעתי, אבל לא בלעתי את זה לחוף. ברור שהכוונה לא, עזבי את העובדות. בסוף אנחנו מסתכלים על תיאור הנחלות ואנחנו מבינים את הטעות, נכון? מה לעשות? טוב, 1267, שלהי התקופה הצלבנית, אפשר לומר כבר, תלוי איפה. 1267, יש צלבנים בעיקר באקו ובעוד כמה מקומות. כאן היחידים זה 1187, אבל הצלבנים חוזרים. אקו נכבשת מחדש ב-1191, נכבשת שוב על ידי הממלוקים רק ב-1291. כיבושי הממלוקים מתחילים בארץ ב-1260, וזה לוקח להם הרבה זמן. הרמב"ן מגיע לאקו ב-1267, יורד מהאונייה, יוצא לטיול, לא טיול, יוצא למסע כזה או אחר, והוא עובר כנראה פלוס מינוס דרבל חווארנה, דרך החורן שיצא מאקו, חצתה את כביש 70 באזור צמרה, הייתי אמור לכתוב עליה עבודה סמינריונית, עד היום אני צריך לכתוב עליה עבודה סמינריונית, ואז הוא התחיל לטפס לכיוון גוש משגב. בן כמה הוא היה? לתואר שני, לא ראשון. מה? בן כמה הוא היה? בן כמה הוא היה? צריך לבדוק מתי הוא נולד, אני לא זוכר. לא, בכך שהוא בא לכאן. אין 30 ו... והוא יושב באקו, ואת זה הוא מאבד בדרך. 1972, אם אני זוכר טוב את השנה המדויקת, לא שהייתי חי, אבל אני זוכר. 1972. 1200. לא. 1972, במקרה, 100 מטר מהתל,
וזה הודות ליוסי סטפנסקי שראה את מה שכתבתי ואמר לי, מעיין, זה לא היה על התל, זה היה 100 מטר מהתל. אז 100 מטר מהתל מוציאים את החותמת שהרמב"ן חתם איתה על מסמכים. עכשיו זה פסיכי. עברו 700 שנה. רגע, פה? כאן, 100 מטר מכאן, בדרך איפשהו. לא יודע. מה כתוב? מתכת. מה כתוב על זה? זה הפוך. ש... כתוב על זה ככה. לא, זה לא הפוך. זה לא הפוך. בואו נלך על התשובים. זה החותמת. משה בן רבי נחמן, נון נון, לכאורה נוחו נפש, אבל זה מה שכותבים אחרי שבאדם נפטר. גירונדי חזק. בסדר? החותם הזה נמצא היום, אפשר להביא גם את הספר, החותם הזה נמצא היום במוזיאון ישראל למיטב ידיעתי, ותעבירו, אם מישהו רוצה לראות. זה חותמת שיושבת על האצבע. זה טבעת, זה טבעת, ככה על ה... לא יודע איפה, על האצבע הזאת, כאן, ואתה... הרמב"ן כתב שהוא איבד? הרמב"ן לא כתב, מצאו, ועל פי המתכת, ועל פי מה שכתוב עליה, אין עוררין על זה שזה חותם הרמב"ן, וזה מדהים. איפה מצאו את זה פה? רבי משה בן נחמן גירונדי, היו לו ספיירים. והרמב"ן היה מגירון. גירון, אנחנו יודעים שהרמב"ן היה בעכו, אנחנו יודעים שהוא היה בירושלים, אנחנו יודעים שאת איגרת הרמב"ן, ככל הנראה, אני לא יכול להוכיח, אבל ככל הנראה היא נכתבה או בעכו או בירושלים, בסדר? אין לי ודאות על זה. אני יודע שהרמב"ן הגיע לעכו, לירושלים, מופיע הסיפור איך הוא רואה בית כנסת ואין בו יהודים, רק שני יהודים צבאים קונים עבודתם מהמושל, משהו כזה, ואליהם מצטרף מניין לשבת. זה מופיע, אנחנו מכירים את זה מהמקורות, חוזר צפונה. דבר אחד אני כן רוצה להגיד בשם הרמב"ן, איזה שנה זה? וזה חוברת מעולה שחגי עמיצור ידידנו, שכן שלי ביישוב בבית רימון, 1267, הוציא חוברת מקורות לסיור בעכו. עכו היהודית חוברת מקורות לסיור בעכו, ושם יש משהו מאוד נחמד. אני אקרא את זה מפה כדי לדייק, שנייה אחת, כן, רמב"ן ספר ויקרא פרק כ"ו, יש פסוק אחד כתוב בו, ושממו עליה אויביכם, אומר על זה הרמב"ן דבר מדהים, אלה דברים יבטיחו בגאולה העתידה, הבטחה שממה יותר מכל חזיונות דניאל, וכן מה שאמר כאן בפסוק למדרד ושממו עליה אויביכם, היא בשורה טובה, מבשרת בכל הגלויות. עכשיו, את זה הוא אומר לפני 750 שנה. 750. שאין ארצנו מקבלת את אויבינו. וגם זו ראיה גדולה והבטחה לנו. כי לא תמצא בכל היישוב. כשהוא אומר בכל היישוב, הוא מתכוון בכל העולם המיושב. ארץ אשר היא טובה ורחבה, ואשר הייתה נושבת מעולם, והיא חרבה כמוה. כי מאז יצאנו ממנה, לא קיבלה אומה ולשון. וכולם משתדלים להושיבה, ואין לאל ידם. זה הרמב"ן בסוף התקופה הצלבנית, מטייל בארץ ישראל ואומר, עכשיו אני מבין את הפסוק הזה. עכשיו אני מבין מה זה, ושממו עליה אויביכם. אנחנו מטיילים 750 שנה אחרי, ורואים דברים אחרים. ומחר ומחרתיים נתחבר קצת לתיאורים של מארק טוויין, איך הוא ראה את ארץ ישראל, לא לפני 750 שנה, לפני 150 שנה. ונבין כמה הלכנו משם, וכמה אנחנו רחוקים ממה שהיה פה לפני לא הרבה שנים. וזה אני לא בטוח שהוא יצלוק. מתי מצאו את החותם את הזאת? כן, אנחנו נלך. החותם נמצא ב-1970 ו... אתה רוצה מדויק? לא, שנות ה-70. רגע, אפשר להתארגן להליכה. להתארגן להליכה. מה המקור של השם? זה כיסון וזה כיתון. אני לא יודע, אני צריך לבדוק. מה קרה את הכיסון? לא מצאו להליכה. זה היה נחמד, שמזל שיש בנות שירות שיודעות להכין עזרים יפים. אז הנה, יש לכם הזדמנות לראות מה אנחנו עושים. בואו נצפין ככל האפשר. הנה הים התיכון. עזבו רגע את שמות הנחלים, הם לא בהכרח מדויקים. יצאנו מעכו לאורך נחל נעמן. פה אמור להיות רשום נחל חילזון. אנחנו חוצים עכשיו את כביש 70 ומתחילים לטפס בנחל שגב עד לרכס הזה הגדול שנקרא רכס יוטבת, ולא יודפת, רכס יוטבת, ואיתו נרד ביום השני, מחר בערב, לכיוון כביש 65, שגם הוא צריך להופיע כאן ולא מופיע. ביום השלישי אנחנו יורדים פחות או יותר בתוואי של נחל ארבל,
עד הכנרת. רק בשביל האוריינטציה הבסיסית, עזר סביר, אבל בואו נתמקד במה שרואים כאן. יש פה באר אנטיליה, הנה היא מול העיניים שלכם, בואו נסביר כאן איך היא עובדת. חמור נחמד שמסתובב, שמסובב את הקורה הזו. הקורה הזו מסתובבת, היא מחוברת לחמור. הקורה הזו מסתובבת, מסובבת גלגל. הגלגל בתנועה של 90 מעלות מסובב עוד גלגל. הגלגל הזה מסובב קורה שמסובבת את ה... בעצם למעשה את הגלגל כפות הזה, שעליו יש כמו תאים כאלה נחמדים שאתם רואים אותם שם. הם תאים מים למעשה, הם מתמלאים מהבאר, עולים למעלה, וכשהם עולים למעלה, בסוף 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 יש את הנקודה שבה הם מסתובבים והם נהפכים. ברגע שבו הם נהפכים, הם זורמים לתוך תעלה. התעלה הזו מזרימה את המים לאן שרק נרצה. זה נקרא באר אנטיליה. מה אתה רוצה להוסיף? ממש לא יעיל מבחינה אנרגטית. לא יעיל מבחינה אנרגטית, למה? כן, קודם כל המים עולים למעלה. נו? בשביל לרדת למטה. נכון. בשביל להישפך. נכון. משבסת ככה. אבל אתה צריך להעלות אותם איכשהו. יש כל כך הרבה חיכוך. מה אתה היית עושה במקום? לא. מה אתה מציע? לא, בוא נשמע. מסקנה, מסקנה, או שהם לא היו חכמים, או שהם ראו את זה כדרך נוחה, היום לא משתמשים בזה. איפה יש עוד שחזור יפה של באר אנטיליה? פארק אשקלון. פארק אשקלון, איפה? קריית בתיה, זה בבא שאפשר להפעיל את זה. נכון. אחוזת דוברובין, שרונה. פארק השלום, איפה? יש. פארק השלום. יש שם... איך יש עוד יעים בגלל ש... ליד יוקנעם. חבאתם בקשלום, בטח, כן. לא דלי, לא דלי. יש כפר שנקרא נעורה. נעורה. נעורה זה באר אנטיליה. בנעורה מה? לא באר אנטיליה, ליד כפר תבור. לא, נעורה זה בערבית, באר אנטיליה. אוקיי. מעניין? נעורה זה... אז יש... אז הבאר אנטיליה הזאת היא חלק מהכפר, משפני... שרידי הכפר, הקצה של הכפר קאבול. היה כאן גם כפר דרוזי, לא דרוזי, כפר מוסלמי קטן שנקרא דמון. זה לא דמון של הכרמל, זה דמון אחר. הדמון הזה מתחבר לסיפור של השומר ישראל בן זאב, שאת סיפורו נשמע במערת שכניה. שם זה התחבר לכפר דמון שלא קיים היום. אנחנו בעצם בשיפולים של קאבול. קאבול, עיירה יהודית בהיסטוריה, כמו שאמרתי, לא הייתה במיקום הזה כנראה, אלא יותר למעלה, ליד היישוב יעד שנעבור לא רחוק ממנו. היום זה הכפר הזה, קאבול. אנחנו הולכים בצד, למעשה בקצה הצפוני של הכפר, דרך כל המזבלות לצערי, בשלב מסוים נתחיל להיכנס לתוך השטח ממש, ונטפס בנחל סגל. הולכים... הולכים משמאל לקאבול. נכון, משמאל לקאבול לגמרי, מצפון לקאבול. כרגע, למיטב ידיעתי, לא. יש פה... מה שכן. איזה מזברת? איפה? צריך לראות אם אפשר לפתוח אותו. אם נפתח מולי, אם לא, ורק נכנס לתוך הפעולה. אין לבקש מולי, מי שכסב על זה. צריך למעלה את המשקח. מה? אז רגע, אבל אם אתה פותח אותו עם עולה, הוא מפתח. זה נכון, האם יש בו בקים? אני גר פה. לא, בקאבול אין לך מה לפחד, אתה יכול להיכנס חופשי. שיבוא לכאן, ומי שלא מקשיב, שיהיה יותר בשקט. יש הדרכה, יש הדרכה. אנחנו עוזבים את הכפר, מועצה מקומית, קאבול, וזה הזמן לומר כמה דברים על קאבול. אז קודם כל, נחלקו רבותינו. קאבול זה אדמה כבדה, לא? נכון. אבל אולי הקאבול זה על שם... על שם הכפר קאבול. נחלקו רבותינו. About טיבה של ארץ זו. מהי ארץ קאבול?
שימו לב מה אומר רש"י, כן? קודם כל בגמרא מופיע רבי נחמן בר יצחק אומר על קבול, ארץ קבול, ארץ הומתון, לא יודע מה זה אומר, אבל התרגום פה זה חולות חשופים הייתה, והרגל הייתה שוקעת בה עד קבלה, כלומר מעל הקרסול. ונראה שקבלה בארמית זה קרסול, לא בדקתי. רש"י מפרש, ארץ קבול, ארץ כבלים, ארץ טיט, ארץ טיט, שהרגל שוקעת ונכבלת. בשנת 66 לספירה, המרד הגדול לא פוסח על קבול. מגיע לכאן, מי שרוצה לדבר זה נפלא, אבל אני לא רוצה להוציא מדונה, לא בעיה. קסטיוס גלוס מגיע לכאן עם הצבא ומדכא את העיר. שלוש עיירות היה מס שלהן עולה לירושלים בעגלה. קבול ושיחין ליד, או שהיה ליד סנדו, ליד ציפורי, ומגדל צבאיה, מגדל צבאים, שזה איפה? לא רחוק ממגדל של היום. ושלושתן חרבו. קבול מפני המחלוקת, שיחין מפני כשפים, ומגדל צבאיה מפני הזנות. לאחר חורבן הבית מתיישבים בקבול משמרת הכהנים שכניה, ומכאן הגיע מקור השם של היישוב שנמצא שם למעלה על הרכס, שכניה, כן? הר שכניה. מי חי בקבול? זוכרים את רבן יוחנן בן זכאי? גם אני לא. אבל אבא של רבן יוחנן, הלא הוא התנא זכאי, כן? חי בקבול. ומי שבא לבקר אותו זה רבן, בניו של רבן גמליאל הנשיא. מתקבלים כאן, לא כאן אלא בכפר שכנראה היה קצת למעלה, בכבוד גדול, ושומעים על מנהגי הייחודיים של העיר. כאן מלמד רבי חנינה, בן בנו של רבן גמליאל, איך לקרוא בציבור פסוקים המתארים לכאורה חטאי אבות. שימו לב, מעשה ראובן נקרא ולא מתרגם, בלי תרגום. מעשה ברבי חנינה בן גמליאל, שהיה קורא בקבול, וילך ראובן, וישכב את בלהה פילגש אביו, וישמע ישראל, והיו בני יעקב 12, ואמר להם לתרגם, אל תתרגם אל האחרון. אנחנו מכירים את זה לעוד מקומות, בנביאים בעיקר, שוישכב את, לא וישכב אלא, לא זוכר, תחורים הופך לאפונים, או אפונים הופך לתחורים, ויש עוד כמה מילים כאלה שהנביאים כבר, המקומה לאחר מכן, קצת עדנה את המשמעות, כן? עכשיו, הקבולה העברית של אז חרבה, שם הכפר השתמר בכפר שנוסד על חורבותיה, שזה על ידי בייברס במאה ה-13, הכפר הזה קבול, כן? מה עוד אנחנו יכולים להגיד? שבארכיון הטורקי, תעודה מהמאה ה-16 שמעידה על זה שתושבי קבול המוסלמים משלמים מיסים. כלומר, יש תיעוד של מי שילם פה מיסים כשהשלטון הטורקי מגיע, ויש לנו 15 משפחות יהודיות בכפר. 48 מבצע דקל, הכפר נכבש על ידי חטיבת כרמלי. היו פה משפחות יהודיות? במאה ה-16. יש פה 15 משפחות יהודיות? מוסתערבים, מוסתערבים. מה זה משמרות? מה זה משמרות הכהונה? אבל אמרת על 116. לא, רגע, דילגנו. המשמרות הכהונה אמרנו שכניה. איך יודעים שמישהו כאן? שמי? שמשמרת כהונה של שכניה של נשמע. אנחנו יודעים על פי המסורת שמוזכרת בכמה עדויות, בין השאר בכתובת גדולה שמצאו, לא זוכר איפה, בעבר הירדן איפשהו, ויש העתק יפה שלה בכניסה לבית הכנסת במצפה לתופה, שרואים את כל משמרות הכהונה. וכתוב, אנחנו יודעים איפה כל משמרת ישבה. משמרת שכניה ישבה בקבול. משמרת פשחור. משמרת פשחור זה באזור צפת. צפת, כן. הר מימין זה שימור של משמרת מימין, כן? בסדר? יש פה כמה וכמה משמרות כהונה, ואנחנו לא מדברים עכשיו יותר מדי על המשמרות, אבל דבר אחרון, על קבול עצמה, שימו לב. זה בקבול? כן, שנייה, תכף נגיע ל... חכה, תכף אני אתן לך את הספר, תעבור על הכול. יש איזה קשר? חכו רגע. קסטיוס גלוס, שנת 66 לספירה, ויצא להילחם, זה מיוספוס, ויצא, ממלחמות היהודים, ויצא להילחם על אחת מערי הגליל, ושמה קבול.
והיא ארץ היהודים מול עכו. הוא מצא את העיר עזובה, כי יושביה נמלטו אל הערים, והעיר מלאה כל טוב. וקסטיוס המפקד הרומי ציווה על אנשי צבאו להוציא את שלל העיר ולשרוף אותה באש, אף כי השתומם ליופיה. מה עוד יש לנו פה? שימו לב, 1830, נוסע יהודי שמתאר ככה. זה מופיע בתוך ספר חיבת ירושלים, לא משנה כרגע. אשיר על השם כי גמל עליי, וזיקני השם יתברך להיות בכפר הנזכר, להיותי סובב והולך על כל קברי הצדיקים שבו. והתפללתי תפילת מנחה לעת ערב על קברי הצדיקים נקודותיים. שימו לב מי קבור כאן, לפחות לפי המסורת של אז. רבי אברהם אבן עזרא, והרב אבן גבירול. ואגב גברא אספר בקצרה, טוב, יש פה איזה סיפור שהוא מספר על מערה הסמוכה אצל קיון ציון קבר הצדיק אבן גבירול, שהיא הולכת עד ירושלים עיר הקודש. ואמר לי, כי זה דרכם להדליק נר של שמן זית, ובכל לילה שם, בפי המערה, שם את השמן זית בפי המערה אצל הקבר של הצדיק, ובכל שנה, כשבליל תשעה באב, אי אפשר להדליק שם שמן זית, כי כל מה שמדליקים הוא נכבה מאליו. הרוח מירושלים מגיעה עד לקבול ומחבה כל שמן זית שמדליקים בו בערב תשעה באב. וכשמתין אוזן לפי המערה, שומעים קול בכי מאוים, המסמר את שערות השומע. ונשבע הגוי הנעל, זה שמספר לו את הסיפור, בשבועה חמורה, שאמרו לו אבותיו בשם אבותיהם, שמיום שהם זוכרים את המערה הזאת, כך קורה כל ליל תשעה באב. וכל העולם אומרים, אכן אמת הדבר. השם יתברך, יבנה הנהרסות, ויהפוך לנו היגון לשמחה, והייתה הרווחה במהרה בימינו אמן. תמיד כיף לשמוע סיפורים עם מסורות וקברי צדיקים. יש אפילו סף טוב. לא, למצוא את זה במקום, אפשר למצוא את זה. יש פה בתוך הכפר את המיקומים של קברי הצדיקים האלה, נקרא להם ציוני קברי הצדיקים. הם קיימים בכפר, בגרעין של הכפר. אז אברהם בן עזרא ובן גבירול, כן. הם לא, הם שכן בתור הזהב, תור הזהב של יהדות ספרד. אבן זה אבן עזרא ואבן גבירול, זה המאה ה 12, 13, אולי לפני אפילו. אז רגע, זה ידוע שהם באו לשם כמו שהרמב"ן בא לכאן? זה ידוע או שזה אגדה שיש להם ציון קבר? צריך לבדוק. צריך לבדוק האם הם עלו לארץ או לא. צריך לבדוק. בוא נאמר ככה, בגדול מסורות קברי הצדיקים אנחנו יודעים שהרבה מהם אין להם אחיזה. מה שאתה רוצה לעמוד. מה לעשות? זה ציונים, זה ציונים לכבודם. לכן יותר קל לי שנגיד ציון. זה ציון לכבודם. ומה נעשה באותו ציון? זה למדתי ממו. זה הרבה יותר טוב, כי גם מחבש. זה למדתי מאחד ממוריי, ערן מאיר, את המשפט החשוב שמופיע בגמרא, שיעברו ועזוב גמרא. עכשיו שאלה. יכול להיות שגם למשה דיין, אבל להם זה ספר אחר. מעיין, תגיד לנו איך הכפר היהודי הזה הפך לכפר מוסלמי, זה הדבר המעניין. נו, אתה רוצה תשובה? אמרת דעת. כמו שקרה בהמון מקומות. זה קרה במרד בר כוכבא? איך זה קרה בפקין, מה? מתי היישוב היהודי פה נחרב? במרד בר כוכבא? באיזה שלב? להפך. לא, בגליל. להפך, הוא התחזק. אם כבר, אז אחרי מרד בר כוכבא, הוא התחזק. אז מתי זה הפסיק להיות יישוב יהודי? שאלה מצוינת. תקשיב, בתקופה ביזנטית התחילו, היו בצורות. הרבה בצורות, והבצורת גרמה ליהודים לנוע לבבל. לא היה גלות, בוא נגיד ככה. הגלות, אם אתה רוצה לדבר על גלות של בית שני, זה לא היה גלות, רק המורדים עצמם בסביבות 2000 ומשהו, מה שנקרא בעדויות, נמכרו במחיר של חצי סוליית סוס. זה הגיע לרומא, הם הגיעו לרומא, ובאותה תקופה גם ברומא כבר יש במקביל יש הרבה מתגיירים לעם היהודי, כל הנושא המונותאיזם. רבי עקיבא הוא בן של גרים, רבי ישמעאל הוא בן של גרים, רבנים גדולים בתקופת הנתנאים. בגדול. מה שקרה, בגדול, כן, אבל 300 שנה אחר כך, 400 שנה, אחרי המרד בר כוכבא באזור יהודה, והם עולים לפה. וגם פה, היום גם מוצאים פה מחילות מסתור שהתכוננו פה למרד,
כנראה הוא לא קיים, הוא קיים בחלקית, יכול להיות שבחיר ברדה כן היה. בחיר בתרומה יש מחילת מסתור של חד משמעית מרד בר כוכבה. היו פה. היה מרד גם בגליל. אתה היה מרד, לא גדל, לא התכוננות למרד. אבל מה שקורה, במתי פשוט, אחרי יש פה את הבקסט המפוארים, כל בקט של הגיל, מה קרה פתאום אחר כך? אין צימוני חורבן, הם פשוט... כמו בדרום תל אביב, יש הרבה בתי קט שנעלמו. שינויים. בגדול, בוא נגיד את זה ככה. היה בצורות. ביבי יש להם. תקשיבו, בוא נגיד את זה ככה. היה בצורות. ואנשים לא יכולו כבר לראות את השבח הזה. הדירה, הנדידה. נזזו. עמית, אפשר לומר בצורה הכי פשוטה. אחרי מרד בר כוכבה. זה מתחיל אחרי המרד הגדול. זה מתחזק אחרי מרד בר כוכבה. היישוב היהודי בגליל מתחזק מאוד. ככל שעוברות השנים. ואנחנו נכנסים לתוך סוף התקופה הביזנטית, תחילת התקופה המוסלמית, המצב בארץ על הפנים. בסדר? השלטון לא ממש סופר את ארץ ישראל ככל שעוברות השנים, זה הולך ומתחזק, הסיפור הזה שיהודים לא רואים כל כך את היכולת באמת להמשיך לחיות בארץ הזאת, והרבה עוזבים, אבל זה לא בבת אחת. או שהתאסלמו. זה תהליך של עזיבה, או התאסלמות או התנצרות. או התנצרות. חד משמעית. וככל שעוברות השנים, הקהילות האלה מתמסמסות, אנחנו מכירים את הסיפורים על מרגלית זינתי ופקיעין וכאלה, ומה שמחיה אותה מחדש זה עלייה מאוד משמעותית בתנאי החיים סביב התקופה הצלבנית. באקו, במאה ה-13, יש קהילה שמתבססת בבסיסה, בבסיס, על 300 רבנים ומשפחותיהם שמגיעים ומקימים קהילה. הרמב״ם, בסדר? הכל סביב זה, ואז חלק נשארים, חלק עוזבים. הפריחה המשמעותית, באמת אנחנו מכירים אותה, המאה ה-16. צפת במאה ה-16, ירושלים במאה ה-16, שם... זה ירידת הפריחה? מה? יש את מגורשי ספרד שגיעו... נכון, צפת במאה ה-16, זה זה. צפת במאה ה-16. אבל בין לבין יש תקופות שפל בארץ ישראל. 500, לא רק לנו. גם לנוצרים וגם למוסלמים זה תקופות קשות. והמעברים האלה בין הדתות קיימים כל הזמן. ואפשר לראות את זה יפה, לדוגמה, בדרום הר חברון. כן, כן. מסתובב דרום הר חברון ואתה רואה בתים עם מזוזות. תקשיב, אתה רואה מנהגים שהשתמרו עד היום. תיקח את ה-DNA של החבר'ה ביתר ובסמואה, זה ה-DNA של היהודים בבית בית שני. תיקח את ה-DNA שלי, או של תימני, יש שם אדם שאנצו את סבותינו וסבי סבותינו. בקיצור, היהדות... אבל לדעתי... בקיצור, היהדות זה לא גזע. אנחנו הרבה יותר בריאים בגלל כשאנצו את סבתי סבותינו. אנחנו הרבה יותר סרדנים. והם הסתומי עין וסרמוע וכל אלה. טוב. פעולות גנטיות מזעזעות. בוא לא נתחלף איתם. שקוראים לו ישראל בן זאב. ולויפר. לויפר זה שם המשפחה המקורי, והוא היה בן שרה וזאב, לבנו קראו זאב. אנחנו התחלנו הדרכה למעוניינים. ישראל בן זאב היה קרוי בפי הערבים המקוריים פה אבו דיב. אבו דיב יעני אבא של זאב. כמו שערבים, דיב. כמו שערבים קוראים זלמה במשפחה על הגבר, על שם הבן הראשון שלו, הבן הבכור, ואם יצא בת אז על הבן הבכור שאחרי הבת, אז אני אסמי לא אבו שחר אלא אבו אורי. ככה זה, מה לעשות? פדיחה. מה זה פדיחה? פדיחה. פדיחה בערבית זה בושה. בושה, מה נעשה? לא נעים, אבל ככה זה עובד, קוראים על שם הזלמה, הגבר, ככה יצא. אז אבו דיב הזה, אבו יאיר, נו עשו לביבי אבו יאיר. אבו יאיר. הוא נולד ב-1905 ביסוד המעלה. כן, עבר לאחר מכן, הוא נסע לאישה את, איך קוראים לה? רבקה, לבית ברגמן. נולדו להם שתי ילדים, זה ושולמית, אז הוא גם אבו שולמית. ואז הוא התחיל לעבוד כזה בפרדסים והכל, בשלב מסוים עבר לגור באקו, והפך להיות שומר הקרקעות של האזור. רק מה, המצב הביטחוני, שנות ה-30, המצב הלך והחמיר, הגענו לפרעות תרצת, הבן אדם אומר, אקו כבר קצת מסוכן, גם אין כמעט יהודים באקו בשלב הזה כבר, וסליחה שאני צועק, בוא נרד רגע, והוא עובר לגור בסיבוניה, סביניה, סליחה, שזה קריאת יאלי. סביניה. ליד הגרוזינים שם. אני יודע. לא, אז לא שלם. זה ליד קורדני, ליד קורדני, נכון? קורדני מול קרדנצו שם. אני יודע, אבל זה ליד קורדני, כי קורדני זה גם ליד קרדיאלית. ואז, ביום אחד,
כשהוא כבר שומר הקרקעות פה, הוא נותן לערבי תושב הסביבה את הסוסה שלו. הייתה לו סוסה אקטילית יפה כזאת, והוא נותן לו אותה בהשאלה. אומר לו, אבל בחיית זומזום, אתה מחזיר לי מחר בבוקר. בטח, אני... בטח, אבל הוא, מחר בבוקר אין סוסה ואין ערבי. והוא הולך לחפש את הסוסה. הולך לחפש את הסוסה, בדרך תופסים אותו הערבים, גוררים אותו על הרצפה, ופה מתחילים חילוקי הדעות. הסבר, סיפור אחד שהתגלגל לאורך השנים זה שהטביעו אותו שם בביצות. ישראל בן זאב? כן, ישראל בן זאב, לויפר. לויפר זה השם על המקור. וסיפור אחר שהלך והתברר עם השנים, זה על פי עדויות שהתגלגלו, זה שהוא... זה שמשכו אותו לכפר... אילן, זוכים את הכפר... אילן, תדבר, לא נורא, הכל טוב. תעשה שם שקט. הכל טוב, עזוב, עזוב. זוכים את הכפר דמון שעברנו לידו ליד קאבול. נכון. מביאים אותו לכפר, גוררים אותו עם הסוסה שלו, כן? גוררים אותו מאחורה, הסוסה שלו שהייתה שם, כן? הביאו את ההוא שגנב לו את הסוסה, גוררים אותו עם הרגליים ככה על הרצפה כמו שצריך, ויש עדויות שגררו אותו בכפר כשהוא כפות בידיים וברגליים, וככל שעברו השנים הסיפור הלך והתבהר. הבן אדם נעלם. ואם תסתכלו על העיתון, עיתון דבר, תודה לרובן בן פורט, רכז המדריכים של מרכז סיור ולימוד גליל. מקריית שמואל. מקריית שמואל, שהביא לי את הדבר היפה הזה. רובן היום מנהל את אוניברסיטת הרמח"ל, כבר לא רכז המדריכים שלנו, אבל הביא לי את זה. יום א', י"ז באב תר"ח, 14 באוגוסט 38, נעלם שומר במפרץ חיפה. זה ימים אחדים נעלם ישראל בן זאב לויפר, אחד משומרי הקק"ל, הם אז היו כותבים קהקל, קה"י קל"ד, הקהקל, במפרץ חיפה. בתחילת השבוע שעבר השיל בן זאב את סוסתו לערבי, מאחד הכפרים הסמוכים בעמק זבולון, הועיל ועלה לא החזיר לו את הסוסה, יצא בן זאב לדרוש לה בכפרים. יומיים אחרי צאתו נראה השומר בכפר תמרה, ומאז נעלמו עקבותיו. מה שאנחנו יודעים היום זה שהסיפור הזה של ההטבעה באזור הנאמן היה הטעיה. המטרה שלו הייתה שכולם יחשבו ששם... אתה מבין מה יש בצד שני? בסדר? שכולם יחשבו... אל תראה את הצד השני. שכולם יחשבו ששם הוא נקבר. שם העמיתו אותו ושם בטח גם קברו אותו. 52 שנה לא ידעו איפה הוא קבור. וב-1990 המשפחה פנתה אחרי, זה לא 1990, עוד הרבה לפני הם פנו, אבל הם יצרו קשר עם גיורא זייד. גיורא זייד, הבן של אלכסנדר זייד. גיורא זייד היה מאלה שגם היו קשורים לאותו סיפור מדהים. מדהים וקשה, כן, אבל מדהים, של נקמת דם שיצחק חנקין מגיע, יצחק אחד מבני משפחת חנקין, מגיע לאוהל בכפר קעביה, נכנס לאוהל, שואל מי זה פה, לא זוכר את השם שלו, יורה בו בנוכחות 20 איש ואומר אנחנו סגרנו את החשבון, נגמר, ויוצא מהאוהל. וככה הוא נקם את דמו של אביו, לא של אביו אלא של, לא של אביו, אלא של חברו אלכסנדר זייד. והמשפחה יוצרת קשר, זאב הבן של ישראל יוצר קשר עם גיורא זייד ואומר לו בוא תעזור לנו, והם הולכים ביחד ומתחקרים את ערביי הסביבה. אני יכול לתת לכם את כל הסיפור במלואו, הוא מופיע בכתבה. איפה היא? אצלך ביד יש כתבה? הנה, הנה. מה? הגיוני מאוד. הגיוני מאוד. התעלומה, כן? והנה, זאב, בפתח המערה שבה נמצא אביו, כן? יש פה את כל הסיפור. אתם יכולים אחר כך, מי שרוצה קצת, או לקרוא או לצלם. זה היה בעיתון סוף שבוע בשנות ה-90. וכאן בפנים מה שכתוב זה שהם יצרו קשר עם אותו אדם ש... איך קוראים לו? נג'יב זיידן, נוצרי מאעבלין, שהוא היה שוטר במשטרת המנדט, חוקר. חוקר במשטרת המנדט, והוא התחיל לסגור להם פינות, ועבר בכפרים, ויצר להם את אותם, את אותם פרטים חסרים, עד שהם מגיעים לאותה מערה שנמצאת פה. והחבר'ה, לא החבר'ה קדישה, אלא היחידה לאיתור נהדרים בצהל אמרה איתן. אין בעיה, יחידת איתן, אין בעיה, אנחנו מוכנים לבוא לחפש, אבל תן לנו איזה קצה חוט. ואחרי שהוא יוצר להם, נותן להם שתי עדויות שמעידות שקברו אותו כאן במעלה הנחל מכיוון תמרה, במערה, בצד הדרך, לא משנה מה, הם מגיעים, מתחילים לחפש, מגיעים למערה ב-1990, חופרים, מוצאים קבר, מוציאים, עושים בדיקת DNA,
רואים שזה מתאים מבחינת הגיל ומבחינת הזמן שעבר מאז מותו, בסדר? יש על הדעת, לא היה לסתות לדעת, כן? כאילו לא היה זיהוי לסת כמו שיש היום, אבל זה מתאים בגיל, זה מתאים בטווח שעבר, וקוברים אותו בבית הקברות בסגולה בפתח תקווה ליד אשתו. מדהים, סיפור מטורף. 52 שנה אחרי, מתי הייתה הקבורה שלו? ב-14 למאי 1990. אמרו בואו נחכה, הנה הגיע כבר מאי וזה, בואו נחכה ליום הקמת המדינה, הוא לא זכה. סיפור מיוחד, אפשר להעביר גם מי שרוצה את העיתון להסתכל, אפשר לצלם, קחו עמית תעביר מי שמתעניין, ואנחנו... אברהם, זה מה שיש בתוך המערה, הנה השומר אבו דיב, הלא הוא ישראל בן זאב, ככה זה נראה בפנים, אני יורד לשם עכשיו, זה 5 דקות הליכה מכאן, כן, 5 דקות הליכה. מה? רובן סיפר על זה מאיזה יישוב שרואים מעל מפרץ חיפה, הוא סיפר על הסיפור הזה. מעל מפרץ חיפה. אז אולי ב... אולי יוטפת, אני לא בטוח. אחרי יוטפת. יכול להיות, השאלה למה הוא סיפר את זה שם. אחרי הסיור ביוטפת, בטלת כאן. אפשר לראות את זה. איזה אוהל? ששם חנקין... הסיפור השני, כן, של קאבי, בטח הייתם בשביל... במצפו, אני אגיד לך איפה, שביל אוהד זך, סובב נופי. שביל הסנדרין. לא, לא, שם, אבל לא, לא. לא, היה לזה, על מפרות הכהונה, ואחרי עלינו איתו לזה ליופר. אוקיי, אנחנו יורדים למערה, זה ירידה של 5 דקות. לא הייתי באותו סיור, אבל... שם העלייה מאוד קלה בחזרה. אנחנו יכולים ללכת לאוטובוס בינתיים? מי שסיים מבחינתו ולא רוצה ללכת למערה, אתם בכיכר שאנחנו נמשיך לכיוון המערה. פונים שמאלה לתוך היישוב, עוברים את השער, יש שם תחנת אוטובוס, הנהג אמור לחכות בתחנה, אם הוא לא שם, לא נורא, תחכו לו בתחנה. והוא היה זה שאנחנו יודעים, ב-68 זיהה לנו את אבישלום פיינברג בפינאל, ב-66 הוא כבר עזר להעביר, לפתור את פרשת נעדמים ליל הגשרים. להעביר אותם. לא, זה יש לו עובד קטנה. הוא עזר להם בכל המחקר. הם הגיעו, אני אצלו את הכתבה, היא מעולה. זה כתבה שהייתה בעיתון סוף שבוע בשנות... נו, חזק נימה. ב-1990, והוא יצר את הסגירת מעגלים הזו, שהם הגיעו לנדיב, שהוא היה במשטרת המנדט ב-1930. והוא סיפר להם את הפרטים החשובים. ואז הם אמרו... אני אמר להביא בטיק... הגיעו... לא, כי יש חוקים... פנס ראש. פה הייתה גופתו של ישראל, בן זאב והאופן. השם יקום דמו. השם יקום דמו. עבודים. ממש השם יקום דמו. תודה רבה, אדוני. זהירות? זהירות זה חלקלק. היה נקרא במשך שנים על ידי הבדואים וגם על ידי תושבי תמרה ואיבלין, ביר אל יהודי. זה לא אמרתי, ביר אל יהודי, הבור של היהודי, זאת אומרת, היה איזשהו סיפור שהתגלגל. אף אחד לא חפר, אף אחד לא התאמץ, אבל קראו לו ביר אל יהודי. זה פרט חשוב בסיפור. כן. הוא היה שם והוא ראה לנו את הכפר, את עמק זבולון, שחנקין הרג אותו, זה מעמק זבולון. אתה מחבר שני סיפורים לא קשורים. אני הזכרתי, לא, אני אומר, זה לא עושה סיפור. למה חנקין? אני הזכרתי את הסיפור של חנקין שרצח את ההוא שהרג את זית. את זית. למה הזכרתי את זה? כי גיורא זית, הבן של אלכסנדר, היה דמות מפתח בסיפור שהוביל למצוא את ישראל. זה החיבור. זה לא המקום ש... זה לא קשור לחנקין. אבל אנחנו עשינו את התצפית עם רובן מעל...